24 שעות אני עושה, אין מצב שאני לא עושה. מה אתה עושה כל כך הרבה? אז אני אגיד לך, יושב זה עושה, מרים את היד זה עושה, חושב זה עושה, הולך לפעול זה עושה, כל הזמן אני עושה. ומה אתה עושה? עכשיו, כל מה שאני עושה, אני עושה. מה אתה עושה בכל מה שאתה עושה? מה אני עושה בכל מה שאני עושה? לא, מה אתה בעצם עושה פה כל כך הרבה זמן? מה זאת אומרת? מה הפעולות שאני עושה? לא. מה אתה עושה? מה עשית פה בסוף? בסוף צריך להיפות. מה עשה כל חייב? מה עשה? שב, אוכל, שותן. אבל מה עשה? איזה תועלת תביא? איזה תועלת תביא ולמי? או, באותו רגע, כשעשיתי את הפעולות האלה, חשבתי שזה עשה לי יותר טוב. אחרי רגע, אני שם רגע, רגע. למה חשבתי שזה עשה יותר טוב? סתם. זה מה שחשבתי שעשה לי יותר טוב. כן? פתאום בחזר הזה, נשים את זה. מה יעשה לי טוב? מה יעשה לי טוב? בוא נשים את הרגל, אם יותר נוח כך. למה עשית ככה עכשיו? כי חשבת שככה יותר מגניב. אתה חושב שחשבתי. אתה חשבתי שזה עושה לך יותר רע? בגלל זה אתה מגרד עכשיו? כן, כן. בגלל זה? כן. זה עושה לך יותר רע? כן. אז למה אתה לא דופק לאיש בקיר? יותר מדי רע. יותר מדי רע. אז לא בקיר, בסוכנית. הצעה חלקית. טוב, מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה? אני אומר למה אני עושה את כל הפעולות שלי 35 שנה, 24 שעות ביממה, בגלל שאני חושב שאני עכשיו אני אסביר לכם משהו. מה שהוא שואל זה שאלה חכמה. אבל לא מספיק חכמה, ולכן הוא עוד לא הבין את התשובה. תראה לי תשובה לא חכמה. גם תשובות לא חכמות. אוקיי. עוד פעם, אני רוצה לסביר לך משהו. השאלה למה אני רוצה היא שאלה נכונה, היא בכיוון הנכון, אבל היא לא באמת השאלה הפנימית יותר. השאלה למה דברים קורים, למה אני רוצה, היא לא באמת השאלה הכי חזקה. זה הקדמה לשאלה אחרת. מה זה משנה? שכשתגיע לשאלה אחרת, אז בעצם תקבל תשובה, היא תהיה תשובה לשאלה הקודמת. לא שאני לא יודעת את התשובה הקודמת, אולי רצית לדעת מה אתה חושב. לא, אתה מתחכם איתי, תקשיב. אני לא מתחכם. תקשיב. זה לדעת מהמפה שלך. אתה יודע הכל, עכשיו אני נותן את הגרסה שלי לערבים. תקשיב. למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה דברים קורים, ואז אתה מתחיל להסתבך עם עצמך בלופים, אוקיי? אם אתה מנסה להבין את השאלה, אתה מגיע לשאלה יותר קשה. לא למה אני רוצה, אלא איך יכול להיות שאני רוצה. הרי מאחר שאני רוצה בו זמנית הכל באופן שווה, זה יכול להיות שאני רוצה משהו אחד ולא משהו אחר. או שזה לא ניתן לי לפני זה. זה, שנייה, כי אתה עוד לא הבנת, כי אתה עוד הכל בשאלה הקודמת. לא, אני שאלתי את השאלה הזאת. יש שתי שאלות. למה אני בוחר את זה ולא את זה? יש שתי שאלות, שאלה אחת, למה אני רוצה... למה בכלל? לא, לא למה בכלל. איך יכול להיות? לא למה. אתה אומר, זה לא יכול להיות שאני רוצה משהו, זה לא יכול להיות, לא הגיוני, אני לא מסוגל לרצות משהו, אבל בו זמנית אתה כן רוצה משהו. כשאתה מגיע לשאלה הזאת, זאת בעצם התשובה לשאלה הקודמת. כי אז אתה בעצם רואה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אז אתה אומר, אל תלך בשלבים, לך לתשובה האחרונה. אתה הבנת, ברור. אבל אתה הבנת בכלל, אמרת עכשיו עוד פעם, יש שאלה. שהתשובה לשאלה נמצאת בתוכה. יש, אז תמיד ככה, יותר לזה. אתה עוד לא יודע, כי עוד לא יודעת על הסוף. כן, אבל תמיד יש עוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה. לא נכון. עד השאלה האחרונה. עד השאלה האחרונה? שיהיה התשובה. ואתה לא רוצה לדבר עליה. אני עכשיו מדבר עליה. אוקיי. יש, למה אני רוצה, לפי מה אני מחליט, למה דברים קורים. זה שאלות למתחילים. אוקיי, אני מתחיל, אני רוצה לדעת. אז אני מסביר לך, קדימה. אתה צריך להתעמק בתוך השאלה, עד שתגיע לשאלה יותר קשה. המטרה שלך היא להבין את השאלה. למה השאלה? עכשיו, למה זה קורה? אם תיכנס פנימה לשאלה, איך להיכנס פנימה? איפה, איך להיכנס פנימה? מה? איפה נכנסים פנימה? איפה? פנימה. להיכנס פנימה פירושו להתחיל להבין את השאלה, ולא נסביר את זה עכשיו. בגלל, אם תתחיל לנתח את השאלה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? תתחיל לנתח את זה, את השאלה עצמה, כי למה אני רוצה את מה שאני רוצה? תתחיל לחשוב על השאלה, לחפש תשובה. ובוא נבין את השאלה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני רוצה ככה ולא אחרת? לא! למה אני רוצה? איפה התשובה? בוא תבין את השאלה. זה מה שאני שואל, למה אני רוצה? רגע, אתה חכה, אל תחפש לי את התשובה, תנסה להבין את השאלה. אם תנסה להבין את השאלה... למה אני מבדיל בכלל? תקשיב. אם תנסה להבין את השאלה, אתה תגיע לשאלה יותר קשה. לא למה אני רוצה את מה שאני רוצה, או למה אני רוצה ככה ולא אחרת. תגיד להם שאלה יותר קשה, איך יכול להיות ש... לא למה אני מבדיל, עזוב אותי מה למה. איך זה יכול להיות שאני רוצה? הרי אני גם לא רוצה בו זמני דבר והיפוכו. אתה לא תצליח להבין או לחוות את הרצון שלך בגלל שאתה בו זמני תבין ותחווה את המקום שאתה רוצה באופן שווה הכל.
ולא רוצה כלום. אתה לא תשאל למה זה קורה, אתה תשאל איך זה יכול לקרות. איך זה יכול להיות שעדיין אני גם רוצה ולא רוצה, ועדיין אני רוצה, משהו אחר ולא קרה. נכון, אבל כרגע אתה שואל את זה ברמה הפילוסופית. למה? אתה באמת חווה שאתה רוצה ולא רוצה פה זמנית? אני ניסיתי לבדוק אם היש והאין, לפני שאתה מתפוצץ כאלה. אתה כרגע חווה שאתה רוצה את הכל ולא רוצה את הכל בו זמנית? כל רצון שאני רוצה, אני גם לא רוצה. אתה כרגע חווה את זה באופן מלא. אתה אומר שאני אחווה את זה, אתה לא רוצה לדבר על זה. אתה חווה באופן... לא, אני מדבר איתך על זה, אבל רק תבין, למה לא הגעת עוד לתשובה? אוקיי. כי אם תבין את זה עד הסוף ותחווה את זה, זה בעצם התשובה. מה התשובה על השאלה? כי דווקא אני רוצה את זה, כי זה עושה יותר טוב. אבל למה זה צריך יותר טוב? נו, למה? אני מסביר על התשובה. התשובה היא שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, זה בכלל אותו דבר. אבל בכל זאת זה קורה. אני אסביר לך שאין הבדל ביניהם, אתה רק חושב שיש הבדל ביניהם, אין הבדל ביניהם. אז בגלל שאני חושב שיש הבדל ביניהם, אז יש לך שאלה למה יש ולא אין. אבל אם אין הבדל ביניהם יש ואין, אז גם אין שאלה למה יש את זה ולא את זה, כי אין הבדל ביניהם. בהנחה שיש הבדל ביניהם יש להם. אז אין תשובה לשאלה למה. שיש הבדל, לא שאין הבדל. אם יש הבדל ביניהם יש להם, אז אני רוצה את זה. אז אין לך פעם תשובה לשאלה למה ככה ולא אחרת. ואם אין הבדל ביניהם יש להם, אז אין שאלה, אז אין שאלה בכלל. אבל אני כן מבדיל בין יש להם. לכן, יש לך שאלה בלי תשובה. יש לי שאלה. בלי תשובה. למה אני בוחר את זה ולא את זה? בלי תשובה. אז אין לו תשובה. אין לו תשובה. אוקיי, אז תגיד שאין לו תשובה. אמר לך, צריך להגיד לו שני הפכים, אין לזה תשובה. אם גם יש וגם אין, אז אין תשובה. יש רק דרך אחת פתרון אחד, שאין הבדל בין יש להם. אני אדם פשוט. אני לא זה, אני אתן לך דוגמה. בוא ניתן דוגמה ספציפית. אתה אומר, אם אני רוצה את הכל בו זמנית, אז איך אומר שאני רוצה את זה ולא את זה? תשובה? אתה רוצה את התשובה? לא, אני אתן לך את התשובה. תשובה, אין הבדל בין לרצות משהו אחד ולרצות את כל הדברים בו זמני. זה בכלל אותו דבר. אז למה? זאת אומרת, אני רוצה ללכת לשם, אתה בעצם רוצה ללכת לכל המקומות בו זמני. אז למה אני הולך לשם ולא לכל המקומות? תשובה, כשאתה הולך לשם, אתה הולך לכל המקומות בו זמנית. כי אני אוכל פיצה, אני אוכל גם בננה? כן. וואלה. לזה אני משמין כל הזמן. עכשיו, אתה אומר, זה לא הגיוני לתשובה, אז אתה אין לתשובה, אז אתה אין לתשובה, אז בכלל. טוב, יוני, אני לא מחפש, אבל בננה ופיצה זה גם לא... אתה אומר, מה, עזוב, זה בכלל, איזה תשובה הביא לי. למרות שאם אתה תבין את זה... רגע, אם היית מבין את זה, אם היית מבין את זה, אם היית מבין את זה, אולי הבנתי, אם אכלתי בננה, אם הייתי רצון, אז זה לא משנה איזה בננה. לא, אתה לא הבנת, אתה תמיד. אין הבדל, כולם פה יודעים שאין הבדל. וכולם עדיין בוחרים את זה ולא את זה, רק אתה... אני לא רוצה מזה, אם אתה תפין את זה, אז גם לא תהיה לך שאלה בכלל למה אני רוצה את זה ולא את זה, כי אני תמיד רוצה את הכל. אני רוצה להבין את זה, למה אני בוחר את זה ולא את זה. עוד פעם אתה חוזר לשם. כן? את מה דוגמה אתה בוחר ולא את השני? אני בוחר עכשיו לשים את הרגל, עזוב את הרגל הזה. שם ולא לעמוד. שם ולא לעמוד. אני מסביר לך שכרגע, אתה יודע מה אתה בוחר כרגע? אני גם עומד, גם יושב, גם משחק טניס. בפוטנציאל. זה תשובה של אחרים. התשובה שלי היא שכרגע, ברגע זה ממש, באופן ממשי, אתה עושה הכל, חווה הכל, רוצה הכל, הכל תמיד. אז למה אני רואה שאני יושב, ואני חווה שאני יושב? אתה לא הבנת, אין הבדל בין יושב לבין עומד ויושב. אין הבדל גם אם ירביצו לי עכשיו? נסביר לך עוד פעם. אם מרביצים לי עכשיו ואני יושב, יש הבדל? תקשיב. קשה לך להבין את זה. בוא אני אביא אבן, אני אזרור לך בראש, תגיד אם יש הבדל בין זה ובלי אבן ללא יש אבן. נגיד לך מה... לא, רק אני מאיים עליו. מה שיקרה? שתהיה תגובה לא נעימה לצד שלך, ואתה רק צריך לשכנע את עצמך שלא היה הבדל. שלא היה הבדל, אם תהיה בבית חולים אני אגיד לך, נו, יש הבדל או אין הבדל? אתה לא מרוכז, אני מסביר לך עוד פעם, יש פה משהו תפיסתי, יש צמצום ויש אין סוף. אתה במוח שלך אומר או שזה צמצום, או שזה מוגדר, או שזה לא מוגדר. הצמצום הוא גם אין סוף. לא גם, אין הבדל ביניהם. אין הבדל בין צמצום לאין סוף. אז אומר אין הבדל ביניהם. זה אומר שאני יכול להגיד לך, יכול לראות בך, ומבחינתי בכלל נתתי לך תרופה לחיות. אז למה התוצאה היא שונה מזה שהיא מתה נותן לי תרופה, לבין זה שאתה רואה בי? בעולם שלך היא שונה, בעולם שלי לא שונה. גם בעולם שלך, אוקיי. ומה אנחנו מנסים פה לעשות? אתה טוב לך בעולם שלך? לא. שאלה שם. לא טוב לי. אוקיי, דרך עולם אחר. אז אוקיי, אז זה סוג של לשפר את עצמי. עשית לעתיד לבוא, לא? אה?
רצית לעתיד לבוא, עולם חדש, עתיד לבוא, גן עדן, סיפורים. איזה עתיד לבוא, איזה גן עדן? למה לא דיברנו קודם לעתיד לבוא? לעתיד לבוא תבין את החלל הפנוי. אני לא דיברתי. רק תשים לב שברגע שאני רוצה לדבר על דברים לא הגיוניים, ושם מתחיל להיות חוסר נעימות. לא נכון, ממש לא נכון, ממש לא נכון. קודם כל גן עדן וכל שם, זה דיבר ההוא שהיה פה והלך. הוא כבר שם. זה אחד. לא דיברת על דברים הגיוניים. לא משנה, לא משנה. בוא נתקדם קדימה. אני מסביר מה שכתוב. שאלה פשוטה, לא פשוטה. אבל היא מסובכת. אז היא מסובכת. חושבתי שזה לא מתחילים, השאלה הזאת. היא למתקדמים, מדי. היא מתקדמים מדי. או שאין הבדל בין מתקדמים למתחיל. בפשיטות. אם תהיה אמיתי עם עצמך, אתה לא תבין מה שאלת. אז אני לא רואה איך אני יכול להיות אמיתי עם עצמי. תשובה, תשובה. באופן יחסי, תנסה להיות כמה שיותר אמיתי עם עצמך. זה התשובה לאיך להיות אמיתי עם עצמי, באופן יחסי אני רוצה להיות אמיתי עם עצמי. באופן יחסי, באופן יחסי, ביום יום, תתחיל לראות יותר זוויות, יותר דברים, מה שנקרא, איך להיצמד לאמת. אז לבדוק למה אני אוכל בננה ולא פיצה, ואחרי זה לבדוק למה אני יושב ולא עומד, ואחרי זה לבדוק למה זה, לבדוק את זה כל הזמן? גם. לא מסתפק, לא מסתפק אותי התשובה, אבל בסדר. אמרו לך, אין תשובה. אין תשובה למה אני רוצה את הצורה הזאת ולא את הצורה הזאת? אין תשובה, אבל גם אין שאלה. אני אסביר לך עוד פעם. אותי הוא לא מפתיע, אני עושה לך דווקא. מה אתם רוצים? אני באתי לפה מזמני החופשי, השקעתי זמן, באתי לפה... הכל מזמנך החופשי חוץ מזמן לך. כן. מהרצון הלא חופשי. נכון. אני רוצה לדעת למה יש לי רצון לא חופשי לבחור דווקא את זה ולא את זה. למה אתה רוצה לדעת? טוב, אני מסביר אותם. יש פה שתי זוויות. כל זמן שהמוח שלך לא מסודר לחשוב על דבר ויפוחו בו זמנית, לא תצליח להבין איך בו זמנית אני גם רוצה וגם לא רוצה וגם כן רוצה. אין אפשרות, כי זה בו זמנית, שני הפכים. אתה צריך להחליף מערכת הפעלה, אני מסביר לך, חייב לשודד את המערכת. אתה בא לטכנאי, אם עכשיו לפני 20 שנה, אומר לו, למה אני לא מצליח להתקין על זה? תוכנת מרחק, כי זה מערכת הפעלה ישנה. אז אני צריך לחבור. הוא אומר לך, לא, תשדרג לי. אומר לו, אי אפשר, צריך להחליף את כל המערכת. ואז יש לך איך להחליף, אתה אומר לי, תשתמש במערכת הקיימת. קיצור, הוא אומר לו, השתלת מוח. נכון. אז אתה אומר לי, להחליף או להשתמש במערכת הקיימת? במזלך הגדול, המערכת החדשה כבר מוטבעת בקיימת. אני צריך להוציא אותה החוצה, איך הוא לשלוף אותה. איך לשלוף אותה? איך לשלוף אותה? איך לשלוף אותה? רגע, אז ברגע שאני לא אבדיל, ברגע שאני לא אבדיל בין יש להם, אתה אומר, זה יפתור לי הרבה בעיות. ברגע שאני לא אבדיל בין יש להם... הוא רוצה את הספר כל כך. רק כשאתה שואל שאלה, הוא רוצה את הספר. לא, אנחנו נדרך. אפשר שכם בבקשה? אני בן אדם פשוט, לא חכם במיוחד. טוב, אני רוצה לקרוא לך, לקרוא לברן, חלק א' תורה, כף ה'. כל אדם... כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות אל השכל. אתה צריך לצאת מהמדמה. מהדמיון, מהפילוסופיה. לא פילוסופיה. לצאת מהמדמה, מהדמיון, ולעלות אל השכל. אתה כאילו נמצא בתוך דמיון, אתה כאילו צריך לטפס לשכל למעלה. וכשנמשך אחר המדמה, אם אתה הולך אחרי הדמיונות שלך, זה בחינת שרירות לב. וכשיוצא משרירות הלב, בבחינת שמיר שעודו נכנע אבן ואינו הולך אחר תאוות המדומיות והולך אחרי השכל. וכל זמן שלא הוציא את שכלו אל הפועל, שלא ישתמש בשכלו עדיין, אז השכל, אז אצלו השכל בכוח. והוא אומר, ואחר כך כשחוקר בשכלו ומשתמש בו, אז זה השכל בפועל. ואז שמוציא ואחר כך שמשיג בשכלו כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שכלו שם שכל הנקנה. מה זה אומר? זה אומר ככה, שיש לך שכל בפוטנציאל, ועוד לא השתמשת בו, במקום להשתמש בו אתה בדמיונות. שזה לא שכל. שזה לא שכל, לצורך העניין זה לא שכל. מה שאתה צריך לעשות זה להפסיק לדמיין. אתה אומר, דמיונות, דמיונות, אני מדמיין, דמיונות. תפסיק לדמיין, חס דמיונות, תתחיל להיות ריאלי. איך אתה ריאלי בלי דמיין? איך אתה יכול בלי הכוח המדמה להגיע לאיזשהו... כנראה שכל הריאלי שלך זה דמיון אחד גדול. מה זה אין דמיון? טוב, בפשיטות. אתה צריך לבדוק כל המחשבות ששחורות אמור שלך. זה אמת או דמיון? אמת או דמיון? זה להגיד לך את התשובה. והוא אומר שאני יכול שתעשה את זה יותר, ככה השכל שלך יתחיל להתפתח, ואז שתפתח את כל השכל שלך, אז תעשה בינגו, פיתחנו את השכל, עכשיו הרבה שכל חדש. זאת אומרת, אתה תספק בדמיון.
לא להטיל ספק, להתחיל להפסיק לדמיין. כל מה שקשור לדמיונות להפסיק. מה זה מחשבה יש ואין? זה לא דמיון? דוגמה, דוגמה, אם רוני בחר יהיה ככה, זה דמיון. לא, לא אם זה. זה דמיון. לא אם זה. יש ואין, כשאני חושב על יש ואין, זה לא דמיון? אם זה לא דמיון. מה אתה חושב? שזה דמיון? אם כן, אתן לך שום שאלה יותר. אם היית חושב, או אם היית מצליח, אם היית מצליח להבין שכל מה שאתה חושב זה דמיון אחד גדול, אז לא אתן לך שום שאלה, זה מה שאני מסביר לך. אבל עדיין אתה צריך לעשות את זה שהפרדה בין דמיון לאמת. איך אתה עושה? מה זה הדמיון ומה זה האמת? מי אמר? אולי אין אמת, אולי יש רק דמיון. אני עכשיו מדמיין אותך גם. אני לא חושב, אני לא רואה אותך. אם יש רק דמיון, אין שאלה. אם יש רק אמת, אין שאלה. טוב, תקשיבו מה כתוב בספר. בספר כתוב ככה. בספר כתוב ככה. יש דברים שאתה מדמיין שהם נכונים, ויש דברים שהם נכונים. אתה צריך לעשות, תתחיל לבדוק. האם מה שאני חושב שזה נכון, האם זה נכון, או שאני מדמיין שזה נכון? לדוגמה. אני יכול לדעת שזה נכון ואני מדמיין אותו. תשב על כיסא. אתה חושב שהכיסא, אתה חושב שהכיסא הוא שומע מה אתה מדבר? לא. אוקיי, אם אתה מסתכל, אתה חושב ששומע מה אתה מדבר? כן. עכשיו, האם אתה מדמיין שהוא שומע והוא לא שומע, או שבאמת הוא שומע והוא לא שומע? איפה אני יכול לדעת? אני לא יכול לדעת אף פעם. אתה לא יכול לדעת, אז למה אתה מדמיין שזה ככה וזה ככה? אולי זה אותו דבר. איך אני יכול לדעת שהוא שומע מה שאני אומר? אם אתה לא יכול לדעת, תגיד לא יודע. אז למה אתה אומר הוא שומע והוא לא? לא, אז אני אומר, אני לא יודע. אתה באמת לא יודע? לא. אוקיי, יש משהו שאתה כן יודע? לא, אני חושב משהו אחר. יש משהו שאתה כן יודע? לא. בעצם.